זהו ואדי צלמון, אנחנו מטיילים פה, אני והחבר שלי חסן סוואד. אנחנו מטיילים בוואדי צלמון ליד ואדי סלאמה. זה מקום מאוד יפה, יש מים עכשיו פה, אפילו שאנחנו בקיץ היינו ועברנו עומת חורף. הכל מקום יפה מאוד. כדאי לכם לבוא לפה לוואדי צלמון, ואדי סלאמה. איזה מקום יפה, איזה נוף יפה. הכל יפה מאוד. תגידי לי, גברת, מאיפה את מגיעה? אתם מגיעים לקלקיליה? לג'לג'וליה? גברת, אני מג'לג'וליה, אני מגיע לג'לג'וליה, את מגיעה לג'לג'וליה? גברת, תגידי לי, את מג'לג'וליה? או מאיפה את מכנרת? מאיזה כפר? אני מכפר ג'לג'וליה, משחקים. ימי שמן טוב אצלנו בבית, אבא שלי גידל שמן טוב. אתה רק מבטיח לא מביא לי. אני הבאתי לך, לפני שבוע הבאתי לך, מה את מדברת? אבו ג'רס. תיזהר שלא תיפול. אני לא אפול, נו בחייך. את רוצה לחזור עכשיו לג'לג'וליה או לג'רוזלם? יאללה בוא לג'לג'וליה. תעלה הון, יאללה. נראה לי המדריך שלנו קיבל כיוון. יאללה, תעלה הון. אני לא השתגעתי, אני מג'נון טבעי. יאללה בואי. תגידי, אני יודע, זאתי אמריקאית? את אמריקאית? מאמריקה? מאיפה את גרה? לא מכיר אותך. יאללה, נוסעים לג'לג'וליה, בואי ניסע. אני גם נוסע לטול כרם אני נוסע עכשיו. בואי נוציא את הנשק מהאוטו, נוציא את הנשק. את מה, את הנשק? לא, מהאוטו נוציא.